שלום ותודה שאתם מצטרפים לאולפן של Content on Now TV, אולפן שזוכה לארח את השאלות שלכם היוצרים מהארץ ומהעולם ביחס לתהליכי יציאה לאור בעולם, והרבה שאלות מגיעות ביחס לסין. אחרי שקיבלתם החלטה, כן, מתאים לנו לפנות אל היעד, כדאי לקחת את החומר השיווקי של הספר שלכם עוד לפני שהוא תורגם לסינית, לא בהכרח מיד, וגם לתרגם אותו, את החומר השיווקי, את גב הספר, את ההודעה לתקשורת, לתרגם אותה לסינית, עם מתרגמים סינית, עם עורך ראשי סיני, עם מגיעים סינית, כדי לבוא ולקחת את החומר השיווקי שלכם אל השפה הסינית. הנה למשל הספר הזה שאנחנו כאן זוכים ומערכים, של חתן פרס ישראל, האלוף במילואים דורון אלמוג, העטיפה באנגלית, החומרים בסינית, ואותם, תכף נראה איך, כדאי לשלוח בצורה ברורה ומעודרת ושקופה אלי העמיתים בסין שצמאים ומעריכים חומר שיוצא בכלל מהמערב ובפרט מישראל. לשאלות נוספות שלכם על תהליכי היציאה לאור באנגלית, בסינית, אלי העולם, מוזמנים ליצור קשר גם דרך כתובת האתר, גם דרך הבלוג, גם דרך הסמארטפון, גם דרך הסלולר, גם דרך הרשתות החברתיות, ונשמח לעמוד איתכם בתקשורת. ותודה שהצטרפתם למשדר של Content on Now TV.